שמעתי פעם אחת פסיכולוג ממשטרת סן פרנסיסקו, הוא אחראי במשטרה, לא על אף אחד מישראל, על התאבדויות. כל אדם שמתאבד, חס ושלום, אז המשטרה חוקרת למה הוא עשה את זה, כי אולי איזה רצח בכלל. אז כל מקרה הוא הולך ובודק, מגיע לבתים של האנשים, נסה לראות האם הוא השאיר מכתב, האם יש סימן כלשהו, האם קרה משהו. שאלו אותו ברעיון שעשו איתו, ספר לנו את האירוע הכי נוגע ללב, האירוע שהכי הפחיד אותך, הכי זעזע אותך. אמר, יום אחד אדם מתאבד בקפיצה מגשר הזהב בסן פרנסיסקו. הגעתי אליו הביתה ומצאתי מכתב, הוא אומר, המכתב הוא כתב, אני עולה לגשר הזהב. אם מישהו בדרך יעצור אותי, וישאל לשלומי, אם מישהו בדרך יחייך אליי, אם מישהו בדרך רק יסתכל עליי, אני חוזר הביתה ואני פותח דף חדש, אבל אם אף אחד לא יתייחס אליי, כמו שלא התייחסו אליי עד עכשיו, אם אף אחד לא יגיד לי שלום אפילו, כמו שלא אמרו לי אף פעם עד עכשיו, אני לא חוזר. תחשבו כמה אנשים מסתובבים סביבנו, יצאים איזו מילה טובה, איזה יחס. אורם בורא עולם, בבקשה, אני מתחנן בפניכם, מה ביקשתם לכם שתאהבו את זה, שתכבדו את זה, אני שם הכל בצד, אומר בורא עולם, רק אחדות אני מבקש מכם, אחרי זה נסתדר עם כל השאר.